טוב, בעזרת השם, במוצאי שבת קודש, יש לנו חג, ושמחת בחגיך, בחגיך זה גימטריה 33, אז זה חג ויום לג בעומר, שזה בדרך כלל, כשיש הילולה של צדיקים, השולחן ערוך כותב שצריך להתענות, אבל רשב"י הקדוש ביקש אחרת, מחכו עליי במערבה, אמר רשב"י הקדוש, ביום הילולה שלי אני מבקש מכולם לשמוח, והיום הזה יום לג בעומר, הוא יוצא תמיד באותו יום בשבוע, שחל חג פורים באותו שנה, ונתנו לזה רמז ואסמכתה הקדמונים, פלג חי, פלג זה ראשי תיבות, פי זה פורים, למד ג' זה לג בעומר, באותו יום בשבוע הם חלים, חי זה חי, זה חי באייר, זה היום שאנחנו תמיד נופל בו יום של לג בעומר, ובפורים נאמר קיימו וקיבלו, שעם ישראל כביכול הם קיבלו את התורה מחדש, קיימו כבר מה שקיבלו, וכידוע הזוהר הקדוש כותב שיום הכיפורים כפורים, שבו ניתנו הלוחות השניים, אז הכל קשור עם לג בעומר, שימו לב, יום כיפור, כיפור, לג בעומר, הכל בקשר אחד עם השני, החתימה הסופית דווקא בלג בעומר, קיימו וקיבלו כבר את מה שקיבלו, וזה זה הסוד, זה תורת הסוד של רשב"י הקדוש, ולג בעומר כידוע זה הכנה לחג השבועות, שבו קיבלנו את התורה, והשל"ה הקדוש כותב בספר שלו, שגלגול המועדים קשור בקשר ישיר ונופל בקשר נפלא עם פרשת אותו שבוע, לג בעומר חל בשבוע שחלה, הוא סמוך ונראה תמיד לפרשת בהר, וידבר השם אל משה בהר סיני, הר סיני רמז לקבלת התורה, וביום הזה נפתחים שערי ישועה גדולים, שזה יום ההילולה של רשב"י הקדוש, מעניין, אמרנו את זה בשנים הקודמות, הסיפור המסופר ביותר על רשב"י הוא בדף למד ג' במסכת שבת, למד ג' לג בעומר, ושמעתי מהרב מאיר אליהו, אם אתם תתחילו לספור את המספר פעמים שרשב"י מופיע מתחילת הגמרא במסכת ברכות עד לסיפור הזה בלמד ג' במסכת שבת, הוא מופיע שם בדיוק 33 פעמים, והחידה הקדוש כותב שלג בעומר זה גימטריה משה, למה? כי לעולם ביום של ההילולה של משה רבנו, שזה זין באייר, זה בדיוק אותו יום בשבוע, שזה גם כן ההילולה של רשב"י, וגם הפטירה של משה רבנו, הזין, זה ההילולה של רשב"י, וגם היום, יום לג בעומר הוא תמיד נופל ביום בשבוע של חג הסוכות, שמשה רבנו זה אושפיזין, כי משה רבנו, כי רשב"י הקדוש זה ניצוץ מנשמתו של משה רבנו, אז הכל מתקשר אחד עם השני, נגיד לכם עכשיו רעיון יפה שאמר חברנו הרב ניסים חורש, שבעזרת השם שימשיך להחכים אותנו בעזרת השם בדברי תורה יפים, קודם כל ידוע שכל האגדות והמדרשים שמופיעים לנו בתלמוד זה מלבושים, זה לא סתם סיפורים שנראים לנו וואי איזה סיפור יפה, זה מלבושים לסודות שחז"ל ניסחו ברוח הקודש שלהם, כדי להטמין אותם מפני אלה שהם לא ראויים, ולגנוז אותם ליחידים ולדורות, שהם יטיבו את המעשים שלהם, וימסרו נפש על תורת משה רבנו, אפשר להרחיב על זה, זה מופיע במאמר על האגדות של הרמח"ל, וגם כן בהקדמה לעין היה של הרב קוק. יש סיפור בתלמוד בבלי, מסכת יבמות, דף קכ"א עמוד ב', אמר רבן גמליאל, פעם אחת הייתי מהלך בספינה, וראיתי ספינה אחת שנשברה, והייתי מצטער על תלמיד חכם שהיה בה, ומי הוא? רבי עקיבא. וכשעליתי ביבשה, בא וישב רבי עקיבא, ודן לפניי בהלכה. אמרתי לו, בני, מי אלך? אמר לי, דף של ספינה נזדמן לי. וכל גל וגל שבא עליי, נענתי לו בראשי. אמר אחד החכמים, דף זה דף של גמרא, ועוד אמר אחד החכמים, רבי עקיבא אומר שכל החיים שלנו זה כמו ים של גלים, ואם אנחנו נוריד את הראש וניתן לגל לעבור, הכל יהיה בסדר. זה ככה במאמר מוסגר, אבל יש פה חמש שאלות על המאמר הזה. קודם כל, למה רבי עקיבא ורבן גמליאל הם מפליגים בספינות שונות? באותו זמן להשיג ספינה היה סיפור, למה לא הפלגתם ביחד? למה אתה בספינה ואתה בספינה? דבר שני, איך ידע בכלל רבן גמליאל שרבי עקיבא נמצא על אותו ספינה? מה, וכי הוא הביט במשקפת? הוא קיבל איזה וואטסאפ, איזה הודעה, רבי עקיבא נמצא שם בספינה הזאת, הייתה לו רשימת נושאים אולי? דבר שלישי, כשאדם מישראל ניצל, מה דבר ראשון הולך ללמוד הלכה? מה הוא עושה? הולך לקרוא ברכת הגומל, עושה סעודת הודיה, השם יתברך, הצלת אותי, מה כתוב פה על רבי עקיבא, איך שהוא עלה, מה עשה, הלך לבית המדרש ללמוד הלכה. דבר רביעי, מה זאת אומרת רבן גמליאל, נשיאם של ישראל, גדול הדור, מה הוא שואל את רבי עקיבא? מי העלך? מה זאת אומרת, אנחנו יודעים מי עוד מלבדו, מי יציל אותו? הקדוש ברוך הוא, מה אתה צריך לשאול אותו מי עלך? מה, אתה לא יודע רבן גמליאל? אתה לא יודע שהקדוש ברוך הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים? ודבר אחרון, מה פירוש הדברים של רבי עקיבא, מה ענה רבי עקיבא? אמר דף של ספינה נזדמן לי, ולמה הוא היה צריך לנענע בראשו בפני כל גל וגל? מה הולך פה? מה זה המאמר הזה? אלא מה רבותיי, ישיבה, מה זה ספינה בכלל?
ספינה, ישיבה, מקום של תורה, היא נקראת ספינה. אנחנו סופנים את עצמנו בבית המדרש. וזה הראש של האומה היהודית כולה. וראש הישיבה, איך הוא נקרא? הקברנית. כמו שאברהם אבינו כונה קברנית הרוחני של כל האנושות. ככה מובא במסכת בבא בתרא, אותו יום שנפטר אברהם אבינו מן העולם, עמדו כל גדולי אומות העולם בשורה ואמרו, אוי לו לעולם שאבד מנהיגו, ואוי לה לספינה שאבד קברניתה. וככה אנחנו אומרים, כשנפטר גדול הדור, אנחנו אומרים, אוי לו לדור שאיבד את הקברנית שלו. ורבן גמליאל, ראש הסנהדרין כולה, ורבי עקיבא, כל אחד הייתה לו שיטה של אחיזה במסורת של התורה שבעל פה. איך צריך להעביר את המסורת מדור לדור. כל אחד, כמו שהיא נמסרה ממשה רבנו, ועד רבי יהודה הנשיא שהיה חותם המשנה, כמו שאנחנו קוראים בפרקי אבות, משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע וכן הלאה וכן הלאה, אבל היו שני שיטות. הייתה את שיטת העברה של רבן גמליאל, והייתה את שיטת העברה של רבי עקיבא. ושניהם היו שיטות לגמרי. רבן גמליאל, השיטה שלו הייתה ככה, הוא דרש מכל תלמיד שביקש ורצה ללמוד את התורה שבעל פה, הוא ביקש ממנו איכות רוחנית. כל מי שתוכו כברו ייכנס לבית המדרש, אבל מי שלא תוכו כברו ילך החוצה. ומה קרה בתקופה שלו? זאת אומרת, הוא ביקש שהפנימיות והחיצוניות יהיו אותו דבר. זה דרישה שהיא קצת קשה, זה מצמצם את הספסלים בבית המדרש, כמו שכתוב שבתקופה שלו הצטמצמו הספסלים בבית המדרש. יש פה שאלה מעניינת על השומר בבית המדרש, מה היה לו אולטרסאונד? הוא ידע מי זה תוכו כברו, איך זה עבד בדיוק, אבל זה גם נושא מעניין כשלעצמו. זה שיטה של רבן גמליאל. בא רבי עקיבא, רבי עקיבא עבד אחרת, הוא פתח את שערי בית המדרש. כל מי שרוצה לשמוע דבר אלוקים חיים, בית המדרש פתוח, תבוא ותלמד. עד כדי כך שהוא הגיע למה? ל-24 אלף תלמידים, מספר שהוא לא נתפס, וכל תלמיד זה תלמיד, כל תלמיד זה תלמיד, 24 אלף תלמידים, אנחנו יודעים מה הגודל של התלמידים שלו, ממה שנשארו אחר כך, מהחמש האלה שהוא קיבץ, אנחנו מכירים את רבי מאיר בעל הנס, מכירים את רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה בן בבא, איזה תלמידים, זה תלמידים ענקים, ולכן כשמתו כל 24 אלף התלמידים של רבי עקיבא, נשאר העולם שומם. מה זה העולם שומם? בלי תורה, השפע לא יורד לעולם. זה מה שמחזיק את כל העולם הזה, זה התורה. ככה מובא במשלי, בעץ החיים, ככה זוהר הקדוש כותב, כל השפע יורד לעולם על ידי התורה הקדושה. וכשמתו 24 אלף תלמידים שהיו ממלאים את כל התורה כולה של כל העולם, העולם נשאר שומם, השפע נאבד. ולכן רבן גמליאל סבר שאם אין תלמידים, משמע שכל הספינות, זה השיטה של העברת המסורת שבעל פה של רבי עקיבא, מה קורה איתה? היא טבעה איתם ביחד, אין תלמידים, כל השיטה הזאת הלכה. ומכך שספינתו, הספינה של רבן גמליאל, זה השיטה של רבן גמליאל, היא עומדת וקיימת עם המים הזדונים האלה שנמצאים בעולם, הרי שהאיכות המועטת מקיימת את כל התורה. ולכן תשימו לב למשפט, ולכן ההלכה היא שהולכים לפי רוב בניין ולא לפי רוב מניין. ככה סבר רבן גמליאל, הנה תראה רבי עקיבא, 24 אלף תלמידים היו לך, כל כך הרבה, הלכו כולם. כנראה שצריך קצת, וזה הרוב הזה, הוא מחזיק את כל העולם כולו, זה שיטתו של רבן גמליאל. אלא מה? רבי עקיבא, בגיל 80, הוא כבר טבע את המושג, הרבה לפני רבי נחמן מברסלב, הוא טבע את המושג כי אין שום יאוש בעולם כלל. זה רבי נחמן מביא בליקוטי מוהר"ן, אבל זה כבר סבר רבי עקיבא הרבה לפני, והוא התחיל בפעם השלישית החיים שלו מחדש. כמו שמציע רבי נתן, שזה עצה לכל אחד ואחד מאיתנו, הוא כותב ככה, אמר, שיתחיל מחדש כאילו לא התחיל כלל להיכנס בעבודותי דברך, רק אתה הוא מתחיל מחדש, וכן בכל פעם ופעם תמיד היה רגיל להתחיל מחדש, זה מובא בשבחי הר"ן. ובגיל שכתוב ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ובגיל שרוב האנשים כבר נמצאים בבית אבות, חלקם עם קטטר, חלקם עם לא, וכל אחד במצב שלו, בא רבי עקיבא, מעמיד חמישה תלמידים מופלגים במידות, בענווה, באחווה, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי שמעון, רבי אלעזר בן שמוע ורבי יוסף בן חלפתא, והם מסרו את כל המסורת התורה שבעל פה. כל המשניות, סתם משנאי רבי מאיר, סתם זה ספרי, רבי שמעון בר יוחאי את הסוד, כל החמישה תלמידים האלה מסרו את כל התורה שבעל פה ופיזרו אותה בכל העולם כולה. כולם היו צינורות, כל החמישה תלמידים האלה היו צינורות של התורה שבעל פה, ככה כותבת הגמרא במסכת סנהדרין. ולכן רבי עקיבא הוכיח לרבן גמליאל שאפילו תורתו שלו, הצינור של רבן גמליאל שנובע ממשה רבנו, גם היא תעבור בהמשך דרך חמשת התלמידים שלי, של רבי עקיבא. אלא מה? שעיקר עליית הספינה שלו מחדש לגבעים עצובים, היא בכלל הגיעה ממקום אחר לגמרי. מאיזה מקום היא הגיעה? מדף. מה זה דף? דף זה דלת, דלת זה הרובד הרביעי של הפי. פי זה הפרדס,
הרובד הרביעי זה פשט, רמז, דרש וסוד. הרובד הרביעי של התורה הזאת זה הסוד. אמר לו רבי עקיבא, משם זה יגיע. זה הרובד הרביעי של התורה, של רובד הסוד. מי זה? מאיפה זה יבוא? זה רבי שמעון בר יוחאי. תורת הסוד זה רבי שמעון בר יוחאי, שכל סוד, זה דף רבותיי. דלת פי, דלת ארבע, פי זה פרדס, הרביעי של הפרדס זה הסוד. וכל סודות תורתו כבר היו גנוזים בתורת רבו. זה לא שרבי שמעון, כל מה שידע רבי עקיבא, זה היה גנוז אצל רבי עקיבא, שדרש כל קוץ וקוץ בכל אות מאותיות התורה, ככה כותבת הגמרא במנחות. אז למה לא הוא גילה את מה שגילה רבי שמעון? למה חיכה שהתלמיד שלו יגלה את זה? אלא שלרבי עקיבא לא הרשו לגלות את סודות התורה ברבים. היה אסור לו מן השמיים לגלות את סודות התורה, וגם לא לרבי שמעון דרך אגב. כל עוד שהוא שימש בתור תלמיד בפני רבו, אסרו עליו לגלות את התורה. גמרנו, אתה לא יכול בינתיים לגלות את התורה. ורק לרבי עקיבא היה גילוי כוחו, הוא ידע מי זה רבי שמעון. הרי הוא אמר, כשישבו התלמידים ביחד, והושיב את רבי מאיר לפני רבי שמעון, ורבי שמעון קצת נעלה, ואיך אתה מושיב מישהו אחר, אמר לו, דייך רבי עקיבא, דייך רבי שמעון, שאני ובורחה מכירים את כוחך. הוא ידע מי זה רבי שמעון בר יוחאי. אז גם לו, לרבי שמעון היה אסור למסור את הסודות, אבל ברגע שהוא נטמן עם הבן שלו רבי אלעזר במערה, ניתנה לו הרשות להאיר את העולם הגנוז של התורה. האור שהוא עבר בסודי סודות מהר סיני רק לתלמידים נבחרים שהמידות שלהם היו הנאצלות מכולם. וככה כתב בהקדמה לתיקוני הזוהר, קום רבי שמעון. והתחדשו מנין על ידך, אנחנו קוראים את זה בפתח אליהו, דהה שניתנה לך רשות לגלות רזים עצומים שלא ניתנה, רשות לגלותם לשום אדם שבעולם. וזה מה שרמז רבי עקיבא לרבן גמליאל שהיה גדול הדור, שהפסוק גל עיניי בהביט הנפלאות מתורתך, מה שאומר דוד המלך, התקיים במי? בתלמיד המובחר שלו מבין החמישה, שזה רבי שמעון בר יוחאי, והוא זה שהציל את ספינת סודות תורתו של רבי עקיבא, ולכן מה הוא עשה? הוא נענע את ראשו. מה זה נענע את ראשו? הראש זה משכן התורה והנשמה האלוקית שבאדם. אז הוא נענע את הראש שלו בפני הרשות שניתנה לבחיר תלמידיו לגלות את רזי התורה לכלל ישראל לדורות. אז אנחנו רואים שהסיפור הזה זה לא בפשט של הסיפורים, אלא יש בו הרבה עומק. וכך אמר בעצם רבי עקיבא, אמר לרבן גמליאל, ניתנה לי הרשות וכנראה שהדרך שלי זה הדרך, והנה מי שממשיך את הדרך זה אולי בחיר התלמידים שלי, רבי שמעון בר יוחאי, שניתנה לו הרשות לגלות את סודות התורה. יהי רצון שזכות רשב"י הקדוש ורבי עקיבא רבו יגן בעדנו בעד כל ישראל אחינו.